אני רוצה לנצל את המעמד הזה רק בשביל באמת, אנחנו הבטחנו מפגש קצר, ולכן אנחנו לא באמת נעשה סבב מה נשמע, כי הבטחנו אז התזמון והשעה של הערב, אבל אני רוצה להגיד שממש ממש נעים לי לראות את הפנים של כולכם, וככה ממש אפילו להרגיש אתכם ככה דרך המסך השחור הזה, אבל בכל זאת להרגיש ולראות אתכם, ואני רוצה להזמין אתכם באמת לספר, לשתף, כל דבר שבאמת אתם חווים. אנחנו נעשה מפגש לכל הצוות יחד עם פסיכולוגית בית הספר, גיטה נמצאת בחול והיא מנסה להגיע חזרה, ואנחנו מנסים בשבוע הבא לארגן מפגש גם לצוות וגם להורים, וכל מה שאתם צריכים, באמת אני פה, הפסיכולוגיות פה עבורכם, רכזי השכבות, היועצות, אל תהססו לפנות בכל דבר שצריך. אוקיי. דמי, בבקשה. אז בואו נתחיל. אני משתפת מסך כדי להראות לכם את עמית. רגע. זה הדף לפתוח אצלי, לא, זה סבבה, רגע. הנה. אוקיי. בגדול ניכנס, ההמלצה שלי להיכנס דרך האתר של בית ספר, כי זה הכי פשוט, יש פה קישור ישיר ששמתי, גוגל משרד החינוך. נלחץ על הקישור, והוא מעביר אותנו. תעשי, אמי, אני ממש ממש, כבר אמרתי לך את זה, שבכל מה שקשור לטכנולוגיה, להתייחס אלינו כבורים. כן, אז הנה, אז התחלתי תעשי לאט כדי שנוכל לרשום את הצעדים. נכנסים לאתר בית הספר. נכנסים לאתר בית ספר, יש פה אייקון. אנחנו מוקלטים עכשיו? כן, מאמי, מוקלטים. יש פה אייקון גוגל משרד החינוך. לוחצים עליו, הוא מעביר אתכם להתחברות להזדהות אחידה. אצלי הוא כבר נכנס, כי כאילו זה כבר מחובר ולא התנתקתי, אבל הוא מעביר אותנו להתחברות להזדהות אחידה, אנחנו מכניסים שם משתמש בסיסמה או תעודת זהות, ואז הוא מוביל אותנו למסך של דרייב, הוא כנראה יפתח לכם או את המייל הארגוני החדש שהוא פותח, או את הדרייב, זה תלוי, ואז ניכנס פה למשבצות מצד שמאל, ויש לנו את עמית כאן, מיט. עכשיו זה הפתיח של עמית שלנו, נרצה להיכנס לפתוח פגישה חדשה שלנו, אז יש פה כמה אופציות. יש אפשרות למועד מאוחר יותר, שזה לאיזה, כאילו, זה לא נותן לנו לבחור מועד ספציפי, אלא מתי שאני יוצאת, תכף נראה. אפשר להתחיל פגישה מיידית, ואפשר גם לקבוע פגישה ביומן גוגל. באיזה יומן גוגל? ביומן גוגל של המשרד. בסדר? זה לא היומן גוגל שלנו האישי, אלא זה של המשרד. אז שלא תחשבו ותתבלבלו. אבל איך יוצרים, כשכותבים יצירת פגישה זה אומר יצירת קישור? אז הנה, ברגע שאנחנו לוחצים על יצירת פגישה, זה לא משנה אם זה נגיד מועד מאוחר יותר, כי זה פחות משנה, זה הקישור שלנו, כל הדבר הזה. לוחצים פה על השתי קוביות של העתקת פרטי הצטרפות, וזה בעצם הקישור שאני שולחת לתלמידים או למשתתפים. אפשר לשלוח את כל הקישור, כמו בזום שיש את הקישור הגדול הזה, ואפשר להעתיק את השורה הראשונה פה. את השורה הראשונה של מיט, גוגל, קום וכל זה, זה פשוט הקישור עצמו. התווים שיש לנו כאן, אחרי הסלש, זה הקוד פגישה. אז אם אתם לא מצליחים להיכנס עם הקישור או משהו כזה, לפעמים זה קצת דפקט, בגלל שאנחנו נכנסים לגוגל אחר, שהוא לא מקבל או כן מקבל. אז את הקוד הזה, בלי המקפים ביניהם, מכניסים פה בקוביה. היה גם קוד גישה למטה, אמי, לא יודעת אם שמת לב, היה רשום קוד גישה במספרים. לא ראיתי, וגם בסוף... אמי, אבל אפשר להגדיר לו שהוא לא יבקש קוד גישה? כן, כן, לא, מה זה שהוא לא יבקש? הוא תמיד יבקש, לא... היום עשינו גוגל מיט, שרק למי שיכול לבקש קוד גישה. רגע, שנייה, הקוד גישה הזה, צופית שדיברת עליו, זה לא זה, כי זה עם ההצטרפות עם הטלפון. שזה מספר טלפון ואז נותנים קוד גישה, וזה הקישור הזה של האינטרנט שעליו אנחנו מדברים, זה הקוד הצטרפות שמבינים פה בקובייה, אוקיי? עכשיו,
בגדול אתם לא צריכים את זה, כי אם אתם שולחים להם קישור, אז הם מקבלים את הקישור, לוחצים על הקישור, ואין צורך להכניס קוד פגישה. בסדר? יש את יכולה אולי להגיד לנו איזה סוג של פגישה את ממליצה ליצור? אני אגיד לכם את האמת, זה לא משנה. כי קודם כל זה לא משנה, כי גם פגישה שאנחנו יוצרים, אנחנו בעצם, זה פגישה שאנחנו יכולים להשתמש איתה. הנה, אני שולחת לך את מה לקחות. אז צריך לשאול את אמי. רגע, בואו נעשה ככה. אמי, תעשי את ההדרכה מההתחלה ועד הסוף, ואחר כך נעשה שאלות, בסדר? אוקיי, אבל רגע, עכשיו שומעים אותי טוב? כאילו, רואים אותי, שומעים אותי, אני לא כן, תקועה? כן, סבבה. כן, כן. אוקיי. אז, רגע, את מי אני יכולה להגדיר קוסט שיאשר פה? למה זה מוציא אותי. אני אעשה את זה. אז עירית אני מגדירה. יכולה גם אותי אמי. רגע. אוקיי. הגדרתי לך. סבבה. אני אשתף שוב. רגע. אוקיי. הייתי פה. אחרי שפתחנו את הפגישה, עוד פעם, פתחנו אותה בפגישה החדשה, קביעת פגישה ביומן גוגל. שאמרנו זה פשוט המקביל של קביעת פגישה בסקייג'ואל בזום. ואז זה מגיע למסך הזה, יש לנו פה הוספת כותרת, הזמן המתאים והתאריך, אפשר לעשות את זה ללא חזרה או עם חזרה, כמה פעמים הוא יחזור, כל יום, זה ההגדרות שלנו. ואז יש לנו פה, רגע, פה למעלה, יש לנו את הגלגל שיניים הזה. בגלגל שיניים הזה זה בעצם ההגדרות של המפגש. איזה, אם אנחנו יכולים לתת כל מיני כלים הרצאות למארחים, אם זה שיתוף מסך, אם זה שליחת הודעות בצ'אט, אם זה שליחת תגובות, תכף נראה מה זה. ואם אפשר להצטרף רק אחרי המארח או לפני המארח. עכשיו תראו, בסוג הגישה לפגישה, זה בעצם, אם אנחנו, יש לנו פה או פתיחה, שזה אומר שאין צורך באישורים, פשוט נכנסים כל מי שמקבל את הקישור. אנשים מורשים זה אנשים שיכולים להצטרף. אם הם מהארגון שלנו, מהארגון זה אומר שיש להם גם כן את אותו חשבון מייל של משרד החינוך, כזה, אז הם נכנסים בלי הרשאה, או שצריכים לחכות בחדר המתנה לאישור, וקבוצה מצומצמת זה בעצם רק חדר המתנה לאישור. אוקיי? אז נגיד נבחר אנשים מורשים, כי זה המומלץ בדרך כלל, ואז אנחנו שומרים את ההגדרות בשמירה, ונפתח לנו פה אירוע בלוח שלנו, ביומן שלנו של גוגל. כשאני ארצה להיכנס, רגע, יש לנו הנה הצטרפות באמצעות גוגל מיט פה למעלה, נלחץ, ויפתח לנו הגוגל מיט. עכשיו זה גם לא משנה אם יש לנו קישור ששלחנו עכשיו לכיתה וזה לא פתוח אצלנו כרגע, נלחץ על הקישור ברגע שאנחנו אלה שהקמנו אותו, אז זה פשוט יכניס אותנו. עכשיו... וזה לא יבקש שום קוד גישה. לא. אחרי שלחצנו על הקישור הוא לא מבקש שום קוד גישה. פאק, יש בומים ואין אזעקה. אז אני ככה פתאום בשוק. אוקיי, ואז רגע אני אוציא את המצלמה שלי מהזום, אני אבטל אותה. נו. לא משנה, אז לא יראו אותי פה. בקיצור, עכשיו תראו, יש לנו פה מצד שמאל את המנעול הזה. המנעול הזה זה בעצם האמצעי בקרה כמו שראינו אותו מקודם בגלגל שיניים. אפשר גם מזמן הפגישה עצמה לשנות דברים. אם לא נתתי שיתוף מסך ועכשיו... אז סליחה. אוקיי. אז אנחנו מגיעים פה לאותו מסך בדיוק במנעול מצד שמאל. יש לנו פה את אלה שאני שמעתי כינוי נחמד לזה בענייני עזריאלי, כי יש פה ריבוע, עיגול ומשולש. אז יש מי שקוראים לזה בענייני עזריאלי, וזה בעצם האופציות שמופיעות לנו שאפשר להשתמש בהן. אם זה הקלטה להקליט את המפגש,
אם זה חדרים, זה אומר חלוקה לחדרים, שנלחץ על זה, ואז פשוט יהיה לנו פה להגדיר חדרים ולחלק את המשתתפים, וכשנלחץ על הגדרת חדרים, אז תסתכלו, זה בדיוק כמו בזום, אם זה להגדיר מספר חדרים והקצאה אקראית, אוקיי, זה בדיוק אותו דבר. חוץ מחלוקת חדרים, יש לנו גם אופציה לסקרים ואופציה לשאלות תשובות, שיכולים לשאול שאלות פשוט, זה נפתח אצל המשתתפים, זה